כך מרגש להיות איתכם פה שוב עם כל האור של חנוכה שהרים אותנו והקלוריות שהורידו אותנו ונכנסנו ישר לחודש טבת. אגב, טבת חודש שכולו טוב אם מכניסים את וו החיבור ככה בינינו ובין האותיות. והנה עכשיו אנחנו חוזרים אליכם בשבוע חדש של תוכניות עם אורחים מרגשים, סיפורים מעוררי השראה, זומים, פינות, איך הרגיל, הפתעות למכביר. הלילה יהיה פה היוצר, הסטנדאפיסט וכוכב הרשת עידן ניידיץ, שיסביר לנו איך אפשר באמת להגיע להרבה עוקבים שווים. והשף יאב קריטי יסביר לנו איך אפשר להגיע לעוד מספרים במשקל, עוד קלוריות, עם מתכון מיוחד במספר דקות. יהיה טוב מאוד. לפני הכל בוא נראה מה קורה סביבנו. כן, מבצע לתת כתף, ישראל מתחסנת. זה יצא אתמול לדרך כשראש הממשלה ושר הבריאות התחסנו ראשונים. לפני הזריקה בזרוע, נתניהו התבקש לעשות שריר. הנה התוצאה. יופי, שוורצנביב, כל הכבוד, באמת חברים. בדרך כלל צריך להרפות את השריר, לא לעשות. אבל יצאו הרבה, כמובן, ברשת ממים ובדיחות וכל מיני עניינים בהשפעות החיסון הזה. אבל תופעת לוואי אחת אנחנו כבר מכירים, והיא תמיד עושה טוב על הנשמה. תראו מה יקרה לראש הממשלה, תראו. נוסעי, נוסעי, הלוואי שזה יקרה לכולנו, זה מלא אנרגיה וחיות. עד מחרתיים בחצות, תראו את זה בעניין הבחירות, יהיו ניסיונות אחרונים למנוע בחירות. כולם במאמץ אדיר בשביל לעשות את זה. המדע אולי גילה איך תוך שנה מפתחים חיסון נגד מגפה עולמית, אבל איך למנוע בחירות בישראל, איש עוד לא ממש גילה את הנוסחה. בימים האלה טובי החוקרים בארץ ובעולם מנסים לפענח, להמציא פורמולה חדשה שתצליח להכיל את שני המרכיבים בתמונה שראינו קודם, לפחות לעוד שנה. כן, מבלי שהמבחנה תתפוצץ כמובן. וכל מי שחשב על להתעברר קצת בחול, תתחילו לחשב מסלול מחדש. כן, משרד הבריאות הודיע שממחר כל המדינות אדומות, חוץ מייחוד האמירויות, שתצבע בצבעי צהוב שחור, תצבע, ובאמצע תהיה גם מנורה. כן, בבקשה, לא להתבאס. אוקיי, הנה קצת, חשבתי שיהיה לנו איזו תמונה, שנבין, או לפחות איזה שיר שמח. את ביתר? למה לא? בוודאי. אוקיי, הנה קצת חדשות מרחבי העולם, חדשות טובות דווקא, בואו נראה. כהרגלנו חדשות טובות, הקרחון הענק שהתנתק מאנטרקטיקה, התפרק לשניים. גם שם יש מגעים לאחדות, הם לא ממש צלחו במקרה הזה, אבל זה אומר שרק חצי ממנו הולך לפגוע בחוף המערבי, באיי ג'ורג'יה הדרומית. החצי השני בתגובה, שילך יעשה מה שבא לו. יש עוד הרבה קרחונים בים. נרשמתי לטינדר. כך הוא אמר, זה קרחון, זה קצת פולני, מי ייכנס מי יעקב אחריו. אוקיי, עוד ידיעה מרגשת, שימו לב. ציוצי ציפורים עושים טוב לנשמה. מאז ומתמיד ידענו את זה, אבל עכשיו זה רשמי. ציוצי ציפורים עושים ממש טוב ככה בלב. כן, אומרים שאפילו בתפילה, שאומרים חיש גז כי נעופה, שם בפנים יש את כל העניין הזה של החזרה, של המלמולים שלנו, של המילים שלנו שנשמעות כמו ציוצי ציפורים, שזה באמת עושה אנרגיה חיובית בעולם. כן, ככה אומרים. עכשיו תראו, המדענים שנשארו פנויים לחקור את הדבר הזה, זה משמח אותנו, כן, עוד בתקופה הזאת, כי רובם מתעסקים בפיתוחים של דברים אחרים. הם שתלו רמקולים נסתרים שהשמיעו ברחבי העיר קולורדו, קולות ציפורים, ובדקו איך זה משפיע על מצב רוחם של העוברים והשבים. זה באמת מדהים, כן, הם ממש בדקו את זה וראו שמשתפר. אנחנו שואלים, למה לא אמרתם את זה קודם? בתקופת הסגרים היינו מפזרים בבית כמה דררות, נחליאלים, זרזירים, אגורים, אוזניית הנגב על איזה משקוף באמבטיה, מה יש? וכל הזומים היו עוברים בכיף, אה? הנה הצעה אולי בפעם הבאה כשבונים רחוב, אפשר להשאיר בצדדיו גם עצים, כן? ועליהם ציפורים אמיתיות כאלה, עם מקור שיצייצו, ואז לא צריך לשתול רמקולים ולעשות כל מיני דברים אחרים. בשביל מה? מההתחלה, תחשבו נכון. אוקיי, שימו לב, היום הזה הוא כולו בסימן הלל למדע ולמחקר. הנה המחקר הבא שהוא חלק מהעניין הזה. הקנגורו מפתיע. הוא מסוגל לתקשר עם בני אדם, ככה גילו במחקר עדכני, אבל התגלית הזאת חזרה מיד כבומרנג, כשהחוקרים גילו שהדבר הראשון שהקנגורו ביקש היה כסף כיס.
אבל תחשבו, באמת זה פתרון מושלם לתקופה הזו, כן? גם חיית מחמד, הקנגורו, גם הוא יכול להקפיץ אותך מקום למקום, ואפילו יש לו איפה לשים את הרב-קו. ונראה קייס שמתעסק איתו, נראה. אוקיי, ועכשיו נמצא איתנו על הקו כבר. הראל בן שלוש, הנה אתה איתנו, שלום הראל היקר, מה שלומך? אני מתקשה לשמוע אותך וגם את ביתך המתוקה. שלום, שלום. שומעים אותי עכשיו? או, שומעים מצוין. מי זו שלצדך קודם כל? זאת אופרי הנסיכה. אופרי, איזה נסיכה אמיתית. מה היא עושה הערה בשעות כאלה? טוב, לא חשוב, עזור. נדודי שינה. בשביל השידור השארנו אותה קצת. יפה. מה שלומך, קודם כל, רפאל? בסדר גמור, רפאל, כן. אני יודע, אני יודע שאתה עשית מעשה טוב, ועכשיו זכית לגמול משמעותי. אתה הצלת את חייו של חברך אלכסנדר, השוטר, הייתם יחד ביסם לפני תקופה, נכון? וכהוקרה על מעשיך, נולד זה אתה בן לאלכסנדר, והוא קרא לו על שמך. כן, לפני 3-4 שנים. זה, אתה הצלת אותו לפני 3-4 שנים, ועכשיו הוא גמל לך. איך זה כשקוראים ילד על שמך? איך המרגש? מרגש בטירוף. לא ציפיתי. אני יודע שהוא הזמין אותך לברית, הוא עשה את זה כהפתעה, לא ידעת על זה בכלל. לא, כשקרה המקרה, הוא אמר לי, אנחנו סוגרים את הבסטה, אז הייתי קורא לילד על שמך אם היה עוד אחד, ושלח לי לפני שבועיים, שלושה, תמונה של אשתו בחודש תשיעי, וכתב לי לא שכחתי. הייתי בהלם. מה אתה אומר? ואז כי בידיעה כתוב שהזמין אותך לברית, ושם, שם ממש, טוב, שם בטח חווית את זה לראשונה, אבל אתה אומר שהיה איזה רמז לפני כבר, כבר בתמונה של אשתו בהיריון, בחודש התשיעי. כן, הוא לא אמר לי בדיוק, אבל הוא אמר לי, חשוב לי מאוד שתהיה שם. זה רק המשפחה המצומצמת, 9 אנשים, ואתה. וואו, מה, השלמת להם עניין ממש. אני רואה שאופרי ממש מתרגשת מהדבר, נכון, אופרי? וואי, את יודעת שיש ילד תינוק קטן שקרוי על שם אבא, כי אבא הציל חיים. ספר לנו על המקרה שבו הצלת את חייו של אלכסנדר. היינו בתקבור בירושלים, מזרח ירושלים, באיסאוויה. ראיתי בעצם שאלכס היה משהו כמו 15 מטר לפניי. ראיתי שני רעולי פנים קופצים מעל חומה עם שני בקבוקי תבערה ביד. וואו. אפילו לא רציתי לראות עליהם או משהו, לא הייתי מספיק. פשוט צעקתי לו, אלכס, תרוץ אליי. הוא לא הסתכל אפילו אחורה, הוא פשוט רץ, ושני הבקבוקים נחתו איפה שהוא עמד. ברוך השם, וגם החברות, נראה שיש לכם, אם הוא אמרת לו והוא ישר עשה, זה קשר שהוא יותר מסתם חבר ליחידה אולי, זה משהו יותר עמוק. ואני מבין שלא בכדי, הוא קרא לבנו על שמך. אז יש עוד רפאל עכשיו, בינינו. כן. האמת שרצינו באמת לעלות גם את אלכסנדר, אבל והוא היה עמנו, אבל הוא היה חייב, נהיה איזה עניין פתאום, ואנחנו עוד נעלה אותו בעתיד בעזרת השם, ונשמע גם על ההתרגשות שלו, ואני בטוח שהוא אסיר תודה, ואנחנו אסירי תודה שהעלית, וגם שחשפת בפנינו את אופרי המתוקה, שלום אופרי, בת כמה את? בת חמש! מה את רוצה להיות שתי גדולה? אוהדת מכבי חיפה, זה הכי חשוב. וואו, גם אנחנו! מה את רוצה להיות שתי גדולה? מה? טבחית? כן. טבחית! תוכלי לבשל שערים לחיפה שם, לחבר'ה. כל הכבוד. אז תני לאבא חיבוק מאיתנו, ושיהיה לך לילה טוב, תלכי לישון, אל תעשי בעיות, אוקיי? שלא יעלו לך כל מיני מתכונים בשינה עכשיו. תודה, רפאל, תמשיך לעשות מעשים טובים, זה מה שעשית, זה בכלל נדיר. תודה, תודה, תודה. איזה משפחה מתוקה, ולאלכסנדר, שאותו רפאל הציל, אנחנו מוסרים מזל טוב להולדת בנך, רפאל, כן? שימשיך לעשות מעשים טובים, כמו חבריו ליחידה לשעבר של אביו. גבירותיי ורבותיי, קבלו עכשיו את האורח שלנו, שכבר מאיר את האולפן, למלא אותו עוקבים. קומיקאי, סטנדאפיסט, אושיית רשת, עידן ניידיץ. עידן ניידיץ!
ערב כבוד, טוב. כבוד, כבוד, מה שלומך? כיף להיות פה. כיף שאתה פה, כיף שאתה פה. תשמע, עשית כל כך הרבה, באמת, גם בטלוויזיה, ובטח ברשת, ומופע סטנדאפ, ועכשיו כל מיני, כאילו, צריך אלתורים כאלה לזום, וקורונה, ואני יודע שאתה קצת היפוכונדר. איך מסתדרים? קשוח, תשמע, קודם כל, זה להסתגר בבית כדי לא לקבל את הקורונה. אני גם לא יוצא מהבית, לא אוהב לצאת מהבית. אני שונא ללכת לקופות חולים, שונא כל מה שכרוך בזה. אוקיי. אפרופו, התקשרתי לפני איזה יומיים לקופת חולים שלי, אמרתי להם, שלשום עשיתי בדיקת דם, עד מתי צריך ללחוץ עם הצמר גפן? אתה יודע, כאילו, כן, לכל זה. זאת אומרת, גם את זה צריכים להגיד. אני לא אוהב ללכת, כן, קשוח, קשוח. אוקיי, אוקיי. אבל תקופה טובה, כיף. נכון, אתה עושה, יוצרים, אתה כאילו לא עוצר בעצם. אתה כל הזמן מייצר, נכון? קוראים אליך גם אתה מייצר פורמטים למשרד, לא רק בעולם הפרסום, שממנו התחלת, כן. לחברות, היום אתה עושה עצמאית, אתה כאילו משרד פרסום עצמאי של כן, אדם כן, אחד. כן, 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 משרד פרסום שלי. וגם עם הבן שלך, אתה משתף תפקידי אורח. כל המשפחה, כל המשפחה, התחלתי עם כל המשפחה. מזה זה התחיל, עכשיו, נכון? עכשיו אנחנו רוצים ילד שלישי, כי פשוט הלייקים טיפה בירידה, אבל כן, כן. אז אתה יודע, באמת, הבטחתי לצופנו, איך מעלים את הדבר הזה? מה המתכון, כאילו, לייצר עוקבים, לייצר בז, למצוא איזה פוסט מוצלח? קודם כל, להיות אתה. לנסות, מכיר את זה, הטיפ הכי איזה, כזה, תהיה אתה. החוכמה היא פשוט לייצר תוכן שהרבה אנשים כנראה יתחברו ויואבו. אני קורא לזה מכנה משותף רחב. כמה שיותר אנשים מזדהים עם תובנה מסוימת, או עם איזה מצב מסוים, או סיטואציה מזה, זה יותר כיף, זה יותר מרים, אנשים יותר מזדהים, משתפים. הבנתי, ותן לי זה פשוט, קודם כל להיות אותנטי. להיות אותנטי, וכן, להבריג. תשמע, אתה חייב... אתה בעצם באת משם, לא חשבת שתהיה סטנדאפיסט אולי בהתחלה, נכון? באת מ... זה מצחיק, כי כשהייתי ילד, פינטזתי להיות סטנדאפיסט, שכחתי מזה, אבל גיליתי שבספר המחזור של התיכון, רשמו שהוא רוצה להיות סטנדאפיסט. אתה מבין? כנראה דיברתי על זה אז. זה נבואה, כל הספר הזה... נבואה שהגשימה את עצמה. זה נבואה. ספר נוסטרדמוס, קטן ליד ה... נכון, גם אני, כתוב לי, תהיה לך תוכנית בערוץ 20. אתה יודע, והנה. איך דייקו? מדהים. אבל אם אני ככה מחפש את הנקודת... כי בעצם היית... עבדת בכלל בהוט. הייתי נציג מכירות טלפוני, והייתי אחר כך חכמש, ומנהל מוקד... צמחתי במוקדים. הוט מכירות שלא מדבר עידן, זה מה שעשיתי. יש אלפים שדיברו איתך, והיום הם הפכו לעוקביך. כנראה. ואחרי זה משרד פרסום. אחרי זה עברתי לפרסום. היה לך את כל הראש הקריאטיבי וזה, נכון? כן, רציתי נורא קצת לייצר. לעשות משהו עם החוש היצירתי הזה. במקביל התחלתי לכתוב קצת סטטוסים ברשת, והתחלתי לארגן מופע סטנדאפים, כל מיני כותבי רשת כמוני. כן, קוראים רשת ברשתות, נכון? קוראים רשתות, קוראים רשתות. הנה, בוא נראה את התמונה של איך הכל התחיל. רגע, בוא נראה אותה, הייתה... או, מזה זה התחיל? זה הפוסט הוויראלי הראשון שלי. שבעצם מה רואים פה? עלה בדיוק לפני 5 שנים, היה זה יום שישי אחד, רציתי לצאת עם מטריה, היה גשם בחוץ, ואשתי אמרה לי, לא צריך מטריה, יש באוטו. כשהגעתי לאוטו, גיליתי שאני מסתובב בדרום יפו עם המטריה של אנה ואלזה, קצת מקום פחות כיף להסתובב בו. בוא נגיד אבל... שיש לך פחות עוקבים משם. פחות, כן. מהתקופה ההיא לפחות, היום כבר בטוח זה השתנה. אז מזה זה התחיל? מזה זה התחיל, ואז התחיל וידאו. התחילו לייצר וידאוים ברשת, אז יצרתי כל מיני סרטוני וידאו. ופתאום סרטונים עם הילדים שלי, איך, זה תפס. איך בכלל הגיע הרעיון של לשלב את בנך עומר המתוק, שתכף נראה משהו שהוא עשה? רגע, רגע, כשאלת רגע, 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 איך זה התחיל? זה התחיל מסתם לצלם אותו המון, פשוט צילמתי אותו המון, והיה איזו סיטואציה אחת שפעם החלטתי שאם אני אומר לו להגיד איזו מילה מסוימת, זה יהיה מצחיק, והוא אמר את זה ממש טוב, והייתי, בוא, יש לי שחקן, יכול לתת לו טקסטים. אני יכול לתת לו טקסטים, זה שחקן לכל דבר. אז נהיה גג כזה שהוא נהיה ילד גדול. בוא נראה מתיחה אחת שעשית לו. מה? דירה, בית. באמת? באמת? לירח. הולך להיות לנו בית על הירח, אתה קולט. אנחנו הולכים לעזוב את כדור הארץ. אבל אל תגלה לאף אחד. באמת? אתה קולט, אתה קולט. באמת? אתה קולט איך? באמת, באמת? באמת? כן, אני אומר. באמת איזה 52 פעם. זה עוד נמשך שעות הדבר הזה. אחרי זה רץ למרפסת ומצביע על הירח, אבל איפה לא רואים? אני אומר לו, אך בצד השני. בצד של הים, זה כאילו, של המשיכה, יפה, זה, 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 ובעצם כאילו, הבת שלך גם, רוני, גם משתתפת. כן, כן, כן.
ואת אשתך מירה, זה בכלל מטריף. היא המוח שמאשר, היא הצנזורה. זה עולה, זה לא עולה, את זה אתה מוריד, את זה אתה לא מוריד. היא מאחורי הקלעים, הצנזורה, מצלמת אותי. היא חלק מזה גם, גם היא כבר התחילה... כולם חיים את הדבר הזה בעצם. כולם חיים את הדבר הזה, כן. שזה היום בעצם, כאילו, רוב העיסוק שלך היום זה זה, אין הופעות סטנדאפ, אולי קצת בזום? יש סטנדאפ בזום וקצת סטנדאפ בבתים, אבל העיסוק המרכזי שלי זה לקום בבוקר ולהגיד איך אני מייצר תוכן חדש. עם, בלי הילדים, בלי המשפחה הזה, לייצר, לחשוב, לחשוב, כל הזמן להפעיל את הגלגלים, לנסות לא לנוח. להביא את הדבר הבא. וגם במעשים טובים, גם לזה יש לך זמן. נכון, קצת. קצת. אז בוא נראה, נמצאת איתנו, או נמצא איתנו מישהו על הקו, אנחנו נבקש ממך לזהות את קולו. לילה טוב מאוד לקול שעל הקו. לילה טוב. איך את, או אתה, מרגישים בלילה זה? מצוין. יו, הכל מה זה מוכר לי. מוכר הכל? את יכולה... כי אמרת מעשים טובים, אז זה מתחבר לי. מתחבר לך? כן. יש לך איזה שם? יש לי כיוון. כיוון? מי זאת, סבטלנה? האם את סבטלנה? כן! שלום לסבטלנה. אדיר, איזה כיף, איזה הפתעה. לילה טוב מאוד לך, לילה טוב מאוד. איך את מרגישה סבטלנה בימים אלה? לא שכחנו אותך, עידן. איזה מאמי, גם אני לא שכחתי אתכם, אבל מפחד. אוקיי, סבטלנה, את שומעת אותנו? אני חושב שאת לא שומעת. את שומעת? מצוין, מצוין. ספרי לנו, אז בבקשה, איך הכרת את עידן בהקשר שלנו? קודם כל, אני עוקבת אחריו בפייסבוק כבר כמה שנים, ולפני שבועיים, שבועיים וחצי, נתקלתי במקרה בפוסט שהוא כתב בפייסבוק, שהוא רוצה לעשות שתי הופעות בזום לאיזשהם ארגונים או עמותות, ומלא אנשים התחילו להגיב שם על כל מיני מקומות שהם עובדים בהם. אז הצעתי גם אני את המקום שאני עובדת בו, מערך ניתוחי לב וחזה בבלינגטון. האמת שלא ציפיתי בכלל שהוא יבחר בנו, וממש להפתעתי, יום אחרי, הוא כותב לי הודעה שהוא בחר בנו, והאמת הרגשתי כאילו הראלה ממפעל הפיס התקשרה אליי, גם כתבתי לו את זה, וממש ממש התרגשתי. התרגש מכל הלב, כמו שאומרים שם אצלכם, נכון? ממש. ואיך, מה היה ההמשך? ואז התחלנו... ואז התחלנו להתכתב, לדבר במהלך השבוע שאחרי זה, עד שההופעה התקיימה. וממש הרגשתי כאילו אני מכירה את עידן כבר כמה שנים, כאילו ממש נהיינו כזה סוג של חברים. גם סיפרתי לו כל מיני בדיחות פרטיות כאלה מהצוות שלנו, והוא הכניס אותם לתוך ההופעה שלו. וזה באמת היה, זו הייתה הופעה מקסימה, והיא מצחיקה בטירוף. עד היום אנחנו ככה בינינו בצוות ככה נזכרים ומדברים על זה. איזה כיף. הייתה חוויה ממש מגבשת, ויצאנו מהשגרה ככה אחרי תקופה של כמעט, אני חושבת, קרוב לשנה, שאנחנו נמצאים בשגרה לא פשוטה בכלל. ועידן, עידן הוציא אתכם מהשגרה. וגם התמסר. לגמרי, זה היה ממש מרענן, ובדיוק מה שהיינו צריכים. איזה יופי, וואו, אז אנחנו... איזה כיף. תודה, סבטלנה, תודה ששיתפת אותנו. עידן. אני אבוא לבקר אתכם, אבל בנסיבות טובות. כן, בדיוק. אנחנו נשמח מאוד. עידן, תודה רבה, אוהבים אותך. תודה לך, מאמי, תודה רבה. איזה יופי. תודה, סבטלנה, ששיתפת אותנו. איזה הפתעה, איזה מלך. יפה שעלית, כאילו, יפה, שמיעה טובה יש לך. כן, כי לא מזמן דיברתי, יודע כמה דיברתי איתך? חשוב לי כשאני עושה להם את המופעים, אז באמת להביא את הזווית האישית שלהם. לקבל מלא ניואנסים מבפנים ולקבל בדיחות פרטיות, ואז אני משלב את זה תוך כדי. מתמסר מכל הלב. בגלל זה לא סתם באת לכזאת מחלקה. כן. יפה. אז תשמע, חשבנו, קודם כל, אני עצמי ככה תהיתי עם העניין שלך, עם הבן שלך, שאתה מביא אותו לשתף, קשור גם ביחסיך עם אביך. אני יודע שאבא היה איש שנים תרם למדינה, ואני יודע שאתה אוהב אותו, ושאתה ככה מעריץ כמובן. נכון. אבל יש לכם יחסים, מערכת יחסים מאוד מיוחדת. כן. יש קשר אולי לזה שהבן עכשיו אתה ממשיך את ה... אני לא יודע אם זה קשר, אבל דווקא הקשר לבמה הגיע דרך סבא.
סבא שלי היה שחקן תיאטרון. באמת? אבא של אימא. ואבא, אבא זה דמות, אבא זה עוגן. אבא, אלוף משנה בצבא. משמעת. משמעת, אבל הרבה מאוד הגנה. הגנה נקרא לזה מנטלית, נפשית. הוא מגדלור. עד היום, כשאני צריך משהו, טלפון לאבא, מה דעתך? הוא נותן לך גם טיפים לסרטונים? פחות. פחות אבל מגיב. אבל הוא מאיר לי כשזה לא מצחיק. עידן, הסרטון הזה לא מצחיק, תעיף אותו. אז כל היתר הוא אוהב. עידן לא מצחיק, הבדיחה לא מצחיקה, תעיף, תעיף. יפה, יפה. אוקיי, תשמע, אנחנו חושבנו ככה, באמת, מה אחד כמוך שעושה הרבה דברים, גם במשחקית, כאילו, בסטנדאפ בדמויות או בזה, מה הוא היה אם הוא לא היה יוצא רשת וכוכב וסטנדאפ? זה מה שיצא לנו. אדיר, אדיר, אני רוצה את זה. זה טוב מעט אותך. אתה רואה, תקבל את זה. זה סטורי שלך כולו הוא. אני אשתף את זה. מה, היית רוצה להיות שף? וואי, אני מת על זה. אז אתה תשאר איתנו עוד שנייה, פה שף קריטי, נבשל משהו זריז באופן. תשובה במילה. כן. מה הסרטון שלך שאתה הכי אוהב? יום הזיכרון במשרד. אוקיי, זה שלוש מילים, אבל זה שם של סרטון. כן, כן, כן. אוקיי, אז תצפו, תראו. איך הופכים לכוכב רשת? מתמידים. מה לעולם לא תעלה לאינטרנט? עירום. אוקיי. למה אתה מתגעגע? להופעות. מה אתה רוצה שהילדים שלך ילמדו ממך? חמלה. מה אתה רוצה שלא ילמדו ממך? חוסר סבלנות. מה מפחיד אותך? שאלות. אוקיי, אז זה קצר. אם הייתה לך תוכנית טלוויזיה משלך, איך היו קוראים לה? עידן והטעויות. טוב, זה... נחבר את זה ביחד. מה אתה מאחל לעם ישראל? בריאות. תודה רבה לעידן ניידיס שלא הולך לשום מקום, כי מיד נבשל פה עם שף קריטי. נחכה לזה. תהיו איתנו, יהיה טעים! אנחנו מכינים אוכל אסיאתי. אין לנו דרכון ירוק. זה שף, תדע לך שף. כן, ראיתי בפרומו. אני מחבב, מחבב. תקשיב, חמוד, אנחנו לא יכולים לנסוע למזרח עכשיו, אנחנו נביא את המזרח לפתח תקווה. אין מה לעשות. אנחנו עושים היום ספרינג רול. או, בלה. אנחנו לא באביב, אנחנו בחורף, אבל אפשר לאכול את זה. זורמים עם זה. חברים, דפי אורז, עולים גרושים, טעים, שימו לב מה שעושים. קונים דפי אורז. קרביץ? תסתכל, אתה צריך להסתכל אם זה מזויף או לא, אתה רואה, תסתכל בשמש. יפה, יפה. רואים את הטקסטורה, אנחנו מכניסים את זה למים שהם טיפה חמימים. ממשמשים אותם קצת, צ'יקי, צ'יקי, צ'יקי. צ'יקי, כך גדול, גדול לקחת, יופי. עידן, זה בשבילך. תודה רבה. טבול, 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 צלול. דיפ, דיפ, דיפ. תניח, תניח, יאללה. איפה זה? הלך לי... עכשיו אנחנו בעצם עושים סוג של סלט, אבל עטוף באורז, תמיד אוכלים סלט בערב, אשתי אוכלת סלט, מסביע אותה. לי חסר האורז, הפחממה. ברור. קחו לכם מה שאתם רוצים בפנים. אתה לוקח לך קצת קרוב. דרכת עליהם עם שקף קפים? איך אתה קיבל את הטקסטורה הזאת? כן, תקשיב, זה יושב על רשת כזאת, היא מדליקה. שימו לכם מילוי. קרטל, אלה שלא מבינים. כן, שים חציל, גלגל אותו. זה סלט חתיכס. פטריות הולך, עידן. פטריות הולך. פטריות. גיל, לרוחב, לרוחב, זה לא סושי, ככה. זה העיגול, איזה רוחב יש לך פה? קח פלפלים. כזה? אוקיי, כזה. שים חסה, שים חסה. לא, לא שמענו על הקורונה. פטריות. תן לי עם היד, רגע. פטריות, שוטפים או לא שוטפים פטריות? שוטפים. כל השפים יגידו לכם לא לשטוף פטריות. שוטפים, לא, ככה עושים רק פטריות. מלאות, את הרגל למים רותחים מהרבה. לא חשוב. אנחנו לא עצרנו בעידה, זה לא כזה. עכשיו מגלגלים. עידן, אני עושה את הראשון, אתה עושה את השני. גיל, מוכן? עקוב. תרים, תחסה. איך זה? איך הרמת? חסה אותו. קלוז-אפ. ימינה. כמו חיתול, פעם היית מחתל? אני עד היום מחתל. מה זאת אומרת? זה הרעיון, חברים.
אוכל של לילה. תראה איזה יופי יצא. זה ייפתח לך מהצדדים. עוד אחד, עוד אחד. אל תהיה כזה קפטן. עידן, אני טובל לך, עכשיו אתה עושה לבד. זו הייתה הדוגמה. תן לי לבד. את הדבר הזה טובלים במה שאתם לא רוצים. אפשר לתגן את זה גם בשמן עמוק. נכון, אם מתגנים מטריות אורז, זה ממש מתנפח. ומטריות אורז ממש נהיה כמו פופקורן. שים בצד, כך חדש. לא, שירו, תראו, יצא יפה. מה זה? זה טרף אנחנו אוכלים. תראו איזה יופי, איזה יופי. וואו, יפה. עכשיו זה אנחנו צריך לעשות. זה סלט עטוף במשהו משמין, נכון? סלט לא מספיק. רואים שיש רוטב חמאת בוטני מיוחד לזה? נכון, אתה יכול לשים ניתחונה אנטריקוט ברוטב סאטה. רוטב חמאת בוטני עם סויה, מקפיץ אותו קלות, זה מתקרר טיפה. שים לך חמוד, שים. רוטב סבתא, רוטב סבתא זה משהו אחר. כן. שים לך פטריות אחרי הגשם. אוקיי, אז אמרנו שפטריות לא שוטפים מתחת לברז, אתה כבר מגלגל כל הכבוד. וקונים פשוט הדפי אורז, כאילו כל אחד קונה לו, לא צריך להכין לו כלום. אתה עובר את העופות, עובר את המיונז שמאלה. הגעתי לקופה. הגעת לקופה, לא? מה זה שם המתקים מלא? לא, זו קופה של העשרה, אתה חוזר. רגע, אתה חייב לסגור מהצדדים! למה ככה? קודם הצדדים. קפל, ויאללה, גלגל אותו. זה נדבק במילה. גלגל, עכשיו חייבים לטעום. חבר'ה, הניסיון בפייסל עם עושה טוב! חביבי. לא, הוא עם הילד שלו עובד אחד. ברור. חס וחלילה. יש לכם פה... אגרולים, מה אמרתי? יש לך פה רוטב תרייק מצוות. אוקיי. אתה רוצה ברוטב צ'ילי? מה אתה רוצה? יאללה, צ'ילי. צ'ילי זה שם, צ'ילי וגילי. צ'ילי מאפרים, אוקיי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. אמן. החבר'ה בקונטרול, מה הם אומרים? וואי, זה מעולה. יו, זה טעים! אה, אומרים, אין לך להיות, מבוא ירקות. לא פרי אדמה, אחד אחד. לא! האור, זה מה שתופס. מעולה. חברים, תעקבו אחרינו. כל המתכונים של שף קריטי אצלו, לנו אין מושג מה עושה פה, ואנחנו נהנים בסך הכל. נכון. תודה רבה שהייתם איתנו. יש! תודה רבה. שיהיה לכם לילה טעים, תודה רבה לעידן ניידיץ התותח. אלוף! תעקבו אחר ברשתות, אתם בטוח כבר עושים את זה. ותבואו גם אלינו, מה יש? מה רע? אז שים לי כרוב בצד. יאללה, נגלגל לך בתוך הפיתה. לילה טוב מאוד לכולם. לילה טוב! מחר יהיו פה הרבה הפתעות, תבואו, בעשר. רק דברים טובים, וטובים עוד יותר אפילו, מאוד. חיים בך. בפרשת השבוע שלנו מתרחשת הפגישה המרגשת בין יעקב ליוסף. אחרי יותר מ-20 שנה שהם לא התראו, המשפחה מתאחדת, ואחרי כל המחלוקות, המריבות והפילוג, סוף סוף בני ישראל, שבטי ישראל, תכלס, הם חד, הם אחד באחדות, מתיישבים בארץ גושן, שם מתחילות צרות אחרות, אבל אנחנו בטוב, אה? ככה, אפשר באמת משפחה, עם, ילד, אבא, להיות אחד גם בקטעים הקשים, נכון עידן? חשוב מאוד להיות אבא טוב גם לילדים שלך. אני אבא ממש טוב ואוהב לילדים שלי, גם לרוני וגם ל... איך קוראים לו שני? עומר. עומר. תהיו טובים מאוד.